אנחנו נמצאים בנוף כנרת על פסגת הר בגובה 600 מטר בין ראש פינה לצפת. בתורן אשתי היא אומנית שמחפשת שינויים וריגושים, ולכן היא תכננה ועיצבה את המקום ואת חדריו, כל חדר בצורה שונה. אורח שמגיע למקום וישן בחדר המקסיקני, כשיגיע בפעם הבאה וישן בחדר היווני, ירגיש כאילו עדיין לא ביקר במקום. גם הגינות הוצבו ותוכננו על פי סגנון החדר אליו הן שייכות. גינה יפנית, גינה יוונית, אך דבר אחד משותף לכולן, הנוף לכנרת. בכניסה למקום נמצאים הספרייה, סלון האירוח וחדר האוכל הצופה לנוף. בחדר הטיפולים ניתן לקבל מגוון רחב של טיפולי מסאז'. בקרבתנו אטרקציות רבות, נשמח להמליץ על רפטינג בנהר הירדן או סיור ברובע האומנים בצפת. בניית המקום מבחינתי הגשמת חלום בין עשרות שנים לגור בגליל, ושל בתורן אשתי להביא לידי ביטוי את הצד האומנותי שבה.